שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם, 5:30, אנחנו כל יום שואלים את העם, לא דרך סוקרים ולא דרך מתווכים, ממש שומעים את פעימות הלב של העם, מה הם חושבים על כל נושא ונושא, והיום פתיחת הקניונים, מה העם חושב? האם כדאי וצריך מיד לפתוח את הכל, את הקניונים שכבר סגורים הרבה מאוד זמן, או לשמוע ולחכות ולהתאפק, ועדיין לא למהר לפתוח את המקומות האלו, כי הם יכולים להביא תחלואה גבוהה. מה העם חושב, לפתוח או לא לפתוח? כן קניונים, או עדיין להתרחק מהם ולחכות שהמצב ישתפר? משאל עם, מתחילים. שלום לכם, ערוץ 20, משאל עם. אנחנו רוצים להתחיל. מה העם חושב? קניונים, פותחים או עדיין לא? סיגל איתנו. סיגל, מה את אומרת? אני חושבת שכן, צריכים לפתוח את הקניונים. כן? כן. למרות הפחד של התחלואה שתעלה? למרות הפחד, צריך לשמור על הכללים ועל החוקים, וכן לפתוח, לפרנס את החנויות. האנשים בבית יושבים בלי כסף, בלי מזכורות. אני חושבת שצריך לפרגן להם, הם צריכים גם לפתוח את החנויות. את אומרת את זה כי יש לך היום יום הולדת. נכון. אז בגלל זה את אומרת נכון, את זה, זה לא אובייקטיבי. נכון, יש לי היום יום הולדת, ורציתי לטייל בקניון ולא הצלחת לחיות. וללכת לקניות, נכון, אתה צודק. אז עזבי את הסיין האישי שלך עם היום הולדת. אומרים שהקניון זה מקום להתקהלויות של אנשים, זה יכול להביא להגברת התחלואה. אם שומרים על החוקים ועל הכללים ונכנסים קצת אנשים, יהיה אפשר לשמור על זאת אומרת, לפתוח קניונים מיד. לפתוח מיד, מיד קניונים, כן, אני חושבת ככה. סיגל, מה את עושה בחיים? אני סייעת בגני ילדים. יפה, ואיפה את גרה? כן, בבית שען. רחוק. רחוק אז מאוד. אז באת לפה במיוחד באתי לחגוג. באתי לירושלים לחגוג, לבקר את חנן גיסי, הוא עשה תאונה מאוד קשה. אוי. הוא מאושפז בהדסה עין כרם, הוא היה מונשם ומורדם. אוי ואבוי. היום הוא התעורר אבל שמעתי. היום הוא התעורר, באתי ובירך אותי ביום הולדתי העברי, ואמר לי מזל טוב. את צריכה לברך אותו. אני בירכתי גם אותו, ובאנו לשוק לטייל במקום בקניון. שתהיה בריאות. תודה. שיחזור הכל לקדמותו, שיקום על הרגליים, ואת תחגגי כל שנה עוד יותר טוב את החגיגה שלך. אמן, אמן, אמן. ורק בריאות. אמן, אמן, אמן. לפתוח, סיגל אומרת, לפתוח. לפתוח את הקניונים, כן. בטח, יאללה, קדימה. תודה רבה. תודה רבה. ואנחנו עכשיו עם גילה. שלום, נעים מאוד. גילה אלמקיאס מבית שען. גם בית שען, וואלה. בית שען, בית שען. באנו עד לפה, כן. מה שלומך, גילה? בסדר, תודה. מה את אומרת? צריך לפתוח את הקניונים? אני בעד. אני בעד לפתוח הכל. הכל נחנקנו כבר בבית. אבל איזה מסוכן. נחנק, אבל בסוף נחנקו מקורונה. מסוכן, גם לחצות כביש מסוכן. שמים מסכה, ומה שביבי אמר, אני אוהבת את ביבי מאוד. למה? מה? למה את אוהבת אותו? ביבי, איי, דה ביבי. אבל למה? דה ביבי, איי, דה ביבי, איי, דה ביבי. תקשיב, קודם כל ביבי נתניהו, אני מעריצה שלו. למה? כי אני אוהבת אותו. מה הוא עשה? הוא עשר. תקשיבו, ואני רוצה להגיד קודם כל, באמת, קודם כל אני מעריצה של בורא עולם. אין. ניסים ונפלאות וישועות ראינו, ואנחנו עוד נראה שהמחלה הזאת תעבור בעזרת השם, והקורונה תעבור. נפתח, לא נפתח. מה זה חשוב? הכל הבל הבלים, תאמין לי. אבל לפתוח, את אומרת לפתוח, אבל אם קורה זה... אני אומרת לפתוח, אנשים... לא לפחד. לא לפחד. כן. לא לפחד. מי שמאמין, לא מפחד. וביבי הולך עם זה טוב. ביבי, 10. אם הוא רואה אותי, אני... קודם כל, יש לי גיס שהוא בכלל מעריץ שלו. למה? הרצל גיסי מעריץ שלו בכלל. מה הוא עשה? למה? תסבירי, אבל למה? אנחנו אוהבים אותו. כן, הוא עוזר. הוא מתנהל כמו שצריך. כן? הוא מתנהל כראוי. אבל לא מפריעים לו? לא מפריעים לו קצת? מי שמפריע לו זאת רק לאה. איך קוראים לאשתו? לא שרה. היא לא מפריעה, אשתו, היא לא מפריעה, למה את אומרת? לא, סתם, אני צוחקת. יכול להיות שרחל, לא, סתם. לא, באמת, אין, ביבי, אנחנו... כן, מבסוטית, הוא עושה עבודה טובה. מאוד, אנחנו מבסוטים עליו. כל עוד, בסדר. ואנחנו איתו לאורך כל הדרך. שכנעת אותי, אני מסכים איתך כל הכבוד, לפתוח את הקניונים. לפתוח את הקניונים, ולהיזהר ולהישמע להוראות, לשים מסכות ואלכוהול ג'ל, ובורא עולם הוא אחד ויחיד. בדיוק, בדיוק. עם קורונה, בלי קורונה, היידה ביבי. היידה, תודה רבה. שלך כולם, אמן, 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 אמן. ערב טוב וכל טוב. כל טוב. בבקשה, קדימה, בואי. יאללה, קדימה. כל הכבוד.
הנה, הנה, הנה. אני מכיר אותך, אני חושב. איזה כבוד לי. איפה היינו? איפה? באתי מהכותל, נכון? נכון, ראינו אותך בכותל. נכון, נכון. אני מעריצה שלך ושל אשתך. תודה רבה. מוקבת אחריה באינסטגרם, מהממת. ואיך שמך? סליחה? שמך? קטי. קטי. מחר ב-5:30. ועכשיו אנחנו עם קטי. היי, שלום לכולם. מה קורה, קטי? ברוך השם, מאיפה את בארץ? שמו, אני מחדרה. מה את עושה בחיים? אני מורה לחינוך מיוחד, אבל אני כרגע לא עובדת. ומה את עושה פה בירושלים? יש לי 4 ילדים, ואני מטפלת בהם, ובאנו לכותל. למה? בעיקר להודות. להודות על מה? על הכל, כל מה שיש. ברוך השם, איזה יופי. על הכל, השתבח שמו לעד. איזה יופי. על הכל, רואים, שותים, אוכלים, זזים. עשיר, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. בול. יפה. מדויק. אנחנו שואלים שאלה נורא פשוטה את עם ישראל. האם צריך לפתוח מיד את הקניונים? לא הבאתי מיד, אני לא חושבת שצריך להיחפז ולמהר. למה? תסביר. אוקיי, זה שונה, למה? ראשית, כדי שלא תהיה תחלואה יותר גבוהה. כן. למנוע יותר מדי התקהלויות. אני חושבת שכל דבר שנעשה בהדרגה הוא בטוח. יותר טוב, אז לא לפתוח. הם עושים נכון שלא פותחים את הקניונים. לא יודעת אם לא לפתוח, בהדרגה. אני סומכת על הממשלה. סומכת. שתקבל את ההחלטות על ראש הממשלה, על כל החבורה שלו. באמת, שיהיו בריאים ושיקבלו את ההחלטות הנכונות. כן, ברוך השם. אני קוראת את עם ישראל להקשיב. להקשיב לממשלה, לא להסיט. לא שנאת חינם, אהבת חינם בבקשה, כולם. ושיהיה רק טוב, בשורות טובות. כל הכבוד לקטי! לא לפתור כך מהר, לחכות, בהדרגתיות. גם זה קול שחשוב לי שישמע. תודה קטי, תודה רבה. מזל טוב לבן שלך, יום הולדת למי? איך קוראים לו? ריי. ריי, ריי זה שם מהתורה. ריי, מזל טוב, מזל טוב. נתניהו יגיע. מזמינה את נתניהו לחגוג בכותל, כפרה עליו. עם ריי, עם ריי. ריי מדלס, תודה רבה. והגענו לאייל, אחרי קטי בא אייל. אייל, מה שלומך? נוריד או ש... תוריד, תוריד, אני לא נושך. מצוין. אייל, תקשיב, אנחנו בשאלה מאוד קונקרטית וחשובה. העם רוצה לפתוח את הקניונים, יאללה כבר משתגע, רוצה לעשות קניות, שופינג. האם צריך לפתוח את הקניונים או לחכות? לא למהר? מה אתה אומר? לדעתי לא למהר. כן, אה? לדעתי לא למהר. אבל כבר משתגעים, הקניונים, עוד רגע שם יש שם, אתה יודע. אנחנו סוף סוף במצב שאנחנו קצת הורדנו מספרים. לא לי. לדעתי, חבל שנגיע לאירופה. אז עושים אירופה, זה מה שאמרתי להגיד שלי. אז זה נכון שאנחנו לא פותחים את זה ב... אני יכול להגיד משהו שביני לבינך. רק בינינו, אף אחד לא שומע, כן? אני סומך על ביבי. לאט, לאט. תסביר למה אתה סומך עליו. אני? כן. כי הוא דמות שדואגת לכולנו. בן אדם אחראי, ואני מאמין שהוא יביא אותנו למקום מבטחים. כן? ואני סומך עליו. למרות שהרבה, אתה יודע, כועסים אליו קצת. כועס ומרגיזים אותו. אני לך משהו. מפריעים לו. המזל שלנו, שהוא עדיין לא נכלל ללחצים האלה, ויושב. למה מישהו אחר מזמן היה... היה הולך הביתה. הולך הביתה, ודואג לעצמו. עושה הרצאות. ולביתו, בהרצאות. אז אתה אומר שהוא ככה, אתה מבסוט ממנו. אני מלך. תודה רבה. לא מלך, אבל הוא... אז אם אמר כרגע, זכינו, טוב, אם זכינו שהוא אומר שלא לפתוח, אז להקשיב לזה ולא לבקש לפתוח, זה טוב, זה בריא, וזה לא מסוכן. הנה, כבר אנחנו בעקומה... חזרנו לעלות, כן. כי אנשים לאט, פתחו לאט. עוד פעם, התחילו לאט, לאט. לרקוד. אני מקווה שזה לא מאוחר מדי. טוב, אייל, תודה רבה לך. תודה לך. מעומק הלב, כל הכבוד. תודה רבה. ואנחנו עם רפי אחרי, יאללה, רפי, מה שלומך? תודה רבה, לילה טוב. אמן, אמן. רפי, מה אתה עושה בירושלים? עובד כאן. מה, איפה אתה עובד? בדואר ישראל. יופי, אתה מביא דואר לאנשים. זה מצווה. לרבנים חשובים. יפה, ואתה גר פה גם? לא, גם מודיעין. טוב, מודיעין זה לא רחוק, זה רק חצי שעה נסיעה. אנחנו בעניין של שאלה קריטית. האם לפתור את הקניונים מהר, כמו שהעם רוצה, או להגיד, חבר'ה, לאט לאט, לא להתבהל, יש פה עניין של תחלואה. בהדרגתיות. התשובה שלי היא מאוד פשוטה למה שאני אומר לאנשים באזור. מכיוון שהשאלה היא גשמית, התשובה היא רוחנית. למה התשובה היא רוחנית? כמו בפורים, שבחנוכה היה גשמי, רוחני, פתרו גשמי. בפורים שזה גשמי, פתרו רוחני. למה התשובה היא רוחנית? למה התשובה היא רוחנית? פשוט מאוד. אני לא קורא לחולים חולים.
למה? למה? אני קורא להם, לא מרגישים טוב זמנית. אם אנחנו נתפלל להם מעומק הלב, כן? יחלימו. הם יחלימו. עכשיו, מכיוון שכך, אם אנחנו כל אחד יעשה את החלק הרוחני שבו, כן? מה שנדרש ממנו, כן? להתפלל לבורא עולם, שבני ביתו יבריאים לפחות, כן? אז אף אחד לא יכול. אבל אז לפתוח את הקניונים? אני אומר שיהיה אפשר לפתוח את הקניונים, אם אנחנו נשמע להוראות, ונתנהג מה שאומרים לנו לעשות. אם לא, זה לא לפתוח. לא בכל מקרה. רק אם אנחנו נתנהג כראוי... רגע, עכשיו... מתנהגים כראוי עכשיו, לא מתנהגים כראוי. אני, לפי דעתי, זה לא במאת האחוזים, אבל... אז לא לפתוח, אז אתה אומר לא לפתוח, כי אתה רואה מה, אתה רואה מה קורה עם ישראל. כן, נכון, אבל עוד פעם, אני אומר, זה לא עניין של מה שקורה עם ישראל. אנחנו צריכים להתנהג כמו שצריך, אבל אני חושב שצריך עוד טיפה להמתין למרות הצער של בעלי העסקים. אז להמתין, עם כל הכאב והצער... עם כל הכאב והצער, לדעתי. כן. להמתין, כי אנחנו... תראה כאן ברחוב יפו מה הולך, אנשים מחכים כאן מחוץ לחנויות. כן. שזה... אז להמתין. אומר להמתין קצת, להמתין. טיפה, לא הרבה. להמתין. טוב, חבר'ה, מה שאתה אומר, אתה צודק, אולי אתה צודק. חבר'ה, להמתין, רפי אומר להמתין, לא לפתוח את הקניונים היד. בשורות טובות שלנו, בזאת השם. ועברנו לדוד. דוד, מה אתה עושה בירושלים? אני גר בירושלים. מה, אתה עובד פה? כן, יש לנו 5 ברים פה שאני מנהל אותם. 5 ברים, מה אתה אומר? כן. מה, 6 ברים בתקופה הזאת? סגור. היי, חבל. עדיף שיהיה סגור, שאנשים יהיו בריאים. בדיוק. אז מה אתה אומר לקניונים? כל הכבוד. אז מה, הקהל, האנשים אומרים, תפתחו כבר את הקניונים, רוצים לקנות, לעשות שופינג בקניון. והממשלה אומרת לך בהדרגה, לא כל כך מהר. מה אתה אומר, לפתוח את הקניונים או לא לפתוח את הקניונים? אני, מה שביבי אומר, הוא צודק. הוא אומר עוד לא. אה? הוא אומר שעוד לא. אז שיחכו. זה קשה, אבל אתה יודע, אנשים רוצים לקנות. כולם קשה, גם אנחנו קשה לנו. אבל אתה אומר שאין ברירה, זה קורונה. אין ברירה, כן. אתה סומך ביבי? יותר טוב למות, כן. כן? כן. אתה אומר שאין שיקולים פוליטיים אצלו, זה הכל לטובת עם ישראל. לפי דעתי, כן. אין לך טענה? אין לי שום טענה נגדו. אז לפתוח את הקניונים. אה? לפתוח את הקניונים. לא לפתוח, כל עוד שהקורונה משתוללת, לא לפתוח. טוב, יקירי, גמרנו, סיכמנו, ואתה אומר לא לפתוח, והנה יש פה עוד תשובה אמיתית שאומרת לחכות, התקדיות להקשיב לממשלה. אנשים אין להם מה לאכול, צודקים, גם אנחנו בצרות. נכון, אבל צריך לשמור על הבריאות. נכון, מה יותר טוב? בריאות זה מעל הכל. זה הכל. אז הממשלה אומרת לאט לאט והיא צודקת. כן. טוב, אז חבר'ה, לא לפתוח, לפחות זה מה שאומר לנו כאן דוד. תקשיבו טוב, אנחנו נצא לפרסמות, נעשה עוד כמה... נשאל עוד הרבה אנשים בירושלים מה הם חושבים, לפתוח, לא לפתוח. בסוף תהיה תוצאה סופית. תשובה חדה, מוחלטת, האם פותחים קניונים מחר או היום, או לחכות, ממש עוד כמה שניות נחזור, עם עוד שאלות בסוף, קבל תשובה סופית ומשוקללת, אל תלכו לשום מקום. חזרת אלינו ערוץ 20 משאל עם, כאן בירושלים, במחנה יהודה, בשוק הכי יפה בעולם. אנחנו רוצים לדעת אם לפתוח קניונים או לא, פשוט וקל. איך קוראים לך? סנדי. מה שלומך סנדי? ברוך השם. באת מצרפת? מנתניה, מצרפת, במקור. כמו סבא? ברוך השם. זה מפל עדה, תטפל סנדי. הלו, השונטה. סנדי, את שמעת, לא מצחיק, זה שאלה רצינית. ושימי לב השיר. לשים ידה, עודד אמר, לשים ידיים על הראש. ידה, עודד אמר, למחוק כפיים. למחוק כפיים. עודד אמר, לספור עד 3. אלור, או, דו, תחה. טוב, לעצור את המוזיקה. אלור, לקופרי, ארט, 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 ארט. טוב, סנדי, מה את אומרת? אומרים שצריך לפתוח את הקניונים, האנשים כבר רוצים לעשות שופינג, הממשלה אומרת, רגע, זה לא טוב, זה מסוכן, זה תחלואה. מה את אומרת? צריך לפתוח מיד את הקניונים או לחכות קצת? האמת שעם כל הצער של הקניונים סגורים, אני באמת מאמינה שזה גורם לזה שאנשים הם אחד על השני ושוכחים מהמגפה שפוגעת עלינו, וצריך עדיין, לדעתי... לא לפתוח. להמשיך ככה לאט לאט, לא לפתוח קניונים. כן, מחלט. סנדי, מרסי בוקוט, אקסטרה אודנר, קום אילפו. איך קוראים לך? מלני. מלני, גם את בצרפת? כן, אחיות. לא, השונטה מלני. לוי, תראה דיפיסיל, זה יום לוי, וי? תראה דיפיסיל. הכל, מלני, האם לפתוח את הקניונים או לא לפתוח? אני אגיד לך את האמת, כשאתה רואה את השוק פה, אין בדיוק 2 מטר בין האנשים. לא שומרים. לא שומרים. אז אני אומרת לעצמי, אז למה לא קניונים? מסכנים האנשים האלה. אם כבר, אם קיים בלגן, אז זה בכל מקום.
אז לפתוח. את אומרת לא כמו אחותך, לפתוח. אני חושבת שצריך לפתוח. אלור, מתנגדת, מתנגדת. אלור, אני אומרת לפתוח. אבל אם גם פה יהיה בלגן, ושם, אז יהיה לנו תחלואה. בסדר, אני חושבת שבסופו של דבר, אם אתם שומרים, זאת אומרת, על כמות האנשים בחנויות, ושומרים על מרחק, ושומרים על כל מה שצריך, בסופו של דבר בקניונים אין את התעמולה, למשל שרואים בשוק, או שרואים בהפגנות למשל, או שרואים במקומות האלו. אז עדיף כבר שיפתחו שמה ויש יותר טוב. יפתחו עם מגבלות. את אומרת לפתוח, אלור, אלה, לפתוח. לפתח. קדימה, שלום, יש לנו פה עוד לדבר? בואי, גברתי, שנייה מילה קטנה, שמך בישראל. מה שמך? אורנית. את שואלת כאילו, היא לא יודעת קוראים לה, אורנית. אני יודעת אם אני רוצה. אורנית, אורנית, שאלה אחת, לפתוח קניונים עכשיו או לחכות עם זה? לפתוח דחוף, תקן. אבל את אורנית, את אורנית, את אורנית. רגע, אורנית. אני אגיד לך מה, חינוך או שופינג? חינוך. אז לפתוח לחינוך ולא לתקו שופינג. אני לא אמרתי לא לפתוח את השופינג. אני שאלתי על קניונים. לפתוח קניונים. לפתוח. מה אומרת, את אחרים לך? דחוף, מיטל. מיטל אומרת, תסבירי למה דחוף לפתוח קניונים. כי אין קורונה. תסבירי למה אין קורונה, מה זה אין קורונה? קורונה על כמות אנשים שנפטרו, לסגור כל כך הרבה בעלי עסקים ולהשאיר אותם, לא לשים כלום. לא רואה כאן את האלימה, לא רואה את זה. משהו הזוי. אנשים נפטרו בכל זאת, ועדיין, אתה יודע, יש פה... ממה אנשים נפטרו? בעולם גם נפטרים מקורונה. את הכסף הזה, והשקיע בסיגרות, אנשים מתים מזה, בסרטן, מיליארדים, על מה? על וירוס שאף אחד לא רואה? בדרך כלל וירוס הם לא רואים. כן, אבל אף אחד עדיין אפילו לא צילם אותו, אין תמונה שלו, אין הוכחה שלו. לא יהיה, תשמעי, זה לא רואים וירוסים, זה דרך מיקרוסקופים. כלום, אבל אין כלום, אין וירוס. את בטוחה שאין כלום? אני בטוחה במיליארד אחוז שאין כלום. מישהו חולה ממציא, מה, הוא משחק, עושה כאילו? יש משהו שקורה, אבל... כן, יש. לא מספיק כדי להשבית מדינה שלמה, לא מספיק. את רואה מה קורה באיטליה, ארצות הברית, אנשים מתים... הנה, אני רואה מה קורה בישראל. בישראל לא מספיק אנשים מתו בשביל להשבית מדינה שלמה. יש הרבה יותר דברים, לפי דעתי, שמתים מזה וקורים, שבזה לא מטפלים. ועל וירוס, אז... אז לפתוח קניונים, לפתוח הכל. דחוף לפתוח את הקניונים. טוב, רשמנו והערכנו. תודה רבה. כל הכבוד, מרסי בוקו. איך קוראים לך? אלור, בואי... איך? סמר. סמל, את אומרת לפתוח קניונים או לא לפתוח קניונים? לפתוח, לפתוח, לפתוח. אבל לא מסוכן עם הקורונה? לא מסוכן, שום דבר. תסתכלי על המצלמה. הנה, אנחנו גם מסתובבים. אז למה, אבל אם יפתחו קניונים זה יכול להיות בלגן. אני יודעת, אבל חייבים לזוז, אנחנו כבר... צריך לחיות. בלגן, אוקיי? אז לפתוח קניונים. לפתוח. כל הכבוד. אופה, מה שלומך, יקירי? הוא הלך, אוקיי. היי, בואי, תקשיבי. לא, מה קוראים, איך קוראים לך? רבקה. רבקה, מה את אומרת, לפתוח קניונים או לא לפתוח? כן, כן, בטח. תסבירי למה, אבל תסבירי למה. נמאס לנו, מספיק. לא, אבל זה מסוכנת לתחלואה, לקורונה. כל הזמן אנשים הולכים לשטחים, קונים משם, לא חבל, תנו לממשלה. אתה חושב שאם יהיו קניונים עכשיו התחלואה תעלה? אז יהיה סגר שלישי. יהיה. אדוני, מה שלומך? איך אתה מרגיש? מה אתה אומר לי? איך קוראים לך? מור. אתה אומר לפתוח קניונים או לא לפתוח? לפתוח, למה? תסביר למה, אבל תנמק. למה? אנשים פה באמת במצב כלכלי לא טוב, ואני חושב שכן, צריך... אתה לא מפחד מהתחלואה, מהבלגן? צריך לפחד, צריך לשמור על הנחיות, אבל עדיין בכל זאת צריך... לא לחכות. לאפשר לעסקים... אולי בהדרגה, אומרים מה בהדרגה. בהדרגה. אז לא לפתוח עוד הרבה זמן. לא עוד הרבה זמן, שבוע, שבועיים קדימה. זה אומר לא לפתוח, בינתיים, אני שומעים עכשיו, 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 היום. עכשיו, היום לא. מחר. גם עוד לא. אז אתה לא רוצה, אז אתה לא רוצה לפתוח, בוא, עזוב, אתה לא רוצה לפתוח. בוא, אני אגיד, הדרגה זה גם ביבי אומר. כן. אז הדרגה, אז זה לא לפתוח. בוא, נדבר איתך, בוא, איך קוראים לך? מה, איך קוראים לך? כפרה, ברוך השם, דבש. אני מול לדבר, תסביר למה. מה השם שלך? יוסף, נאי. יוסף, יוסף, אחרי שאני מאוד מדבר, תעשי את השיר שאני אוהב, בסדר? בן אדם אומר לה, להרים ידיים. תגיד לי, יוסף, אתה בעד לפתוח את הקניונים או לא לפתוח? אין לי בעיה. שיפתח, אני רוצה שיהיה פרנסה לכל עם ישראל. אתה לא מפחד שיהיה תחלואה מהקניונים, יש בטח. מבין, אחי, זה בלתי נגמר. תפתח, התלוננו למה פתוח. תסגור, אי אפשר. מה, לפתוח או לסגור? שמע. פם, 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 פם. הנה, עודד. הופה, היי! אני בעד, אני חושב, אחי, דעה של אדם פשוט, בסוף כל העולם ידבק, אחי, מה, תלחם בזה? יאללה, בוא נפתח את הכל! יהיה בסדר, להתמודד לזה, להיות בהתאם, לפי הנחיות, מגבלות. לפתוח היום. לפתוח היום. אז בוא נסיים באיזה שיר, שים לנו שיר. עודד אמר לי... תגיד לו. שמת שוב, האחים לוי, כולם לבוא לפה, פיצוחים הכי זולים. אבל אם השיר של הזה לא יהיה, זה לא שווה. קווי, קגימה. איך, בוא נה, איך קוראים לך?
אריה, לפתוח קניונים או לא לפתוח קניונים? לפתוח. למה? Why? Because you can't stay like this. It's been 10 months already. You can't stay like this. Everything needs to open. אתה לא יכול לשאול, אתה חייב לפתוח עכשיו. למה אתה אומר? Why? Why? Because the world has to keep running. העולם צריך להמשיך לרוץ. תקשיב. היי! מאם! בוא! עודד אמר להרים ידיים! להרים ידיים! חזק! אמר להשים ידיים על הראש! איך קוראים לך? רחל. לפתוח קניונים או לא לפתוח קניונים? היא אמרה. מה זאת לפתוח קניון? לפתוח את הקניונים או לא לחכות עם זה קצת? הקניונים רוצים לשאול. זה לא כמו קניון פה בחיי. אז מה? שיפתחו. איך קוראים לך? אני חושב שכן. מה שמך? שמי מאור. מאור אומר לפתוח? כן, לפתוח. למה מאור? אני אגיד לך למה. כי אנשים קורסים. אנשים מאבדים את זה מיום ליום. אתה רואה את האנשים שבעצם לא מכניסים כסף. אין להם הכנסה. מה יעשה בן אדם עכשיו שיש לו התחייבויות? להחזיק בית, משכנתה. איך אפשר בדיוק? מה יהיה עם התחלואה? התחלואה? כי אנשים, התושבים, לא מקשיבים. האזרחים צריכים להיות קשובים. לא ייתכן שיהיה התקהלויות. צריך לעשות עם זה סוף. לפתוח ולשמר. לפתוח ולשמור. מיד. אני אומר מחר בבוקר. קדימה. כן. טוב. אני מאחל לנו הרבה הצלחה. אמן מאור. שנהיה בריאים כולם. שכל עם ישראל יהיה קשוב, ובעזרת השם, השם ישמור עלינו. אמן מאור, אמן. מילה קטנה. לפתוח קיוני מחר, איך קוראים לך? דני. דני, לפתוח קיונים או לא לפתוח? גבולי, אחי, הייתי... אז לא לפתוח עוד, לחכות. בכלל, לא יודע, אולי שיפתחו רק מה שאתה יודע, בקטנות. או שפותחים, או שלא פותחים, אז לפתוח... מה שיפתחו, למה, מסכנים, כולם... מה עם התחלואה? משמיים. טוב, תשמע, יש פה שאלה אם הקיון צריך להיפתח או לא, להיפתח או לא. אתה יודע מה? לא, למרות שיש לי שם חברים, עכשיו הם יכעסו עליי, אבל... צריך לחכות טיפה, הדרגתיות. לחכות עוד קצת. לא, התחלואה תעלה. לא, חס וחלילה. אבל מה יהיה עם אנשים? לא יהיה למה לאכול. אז זהו, זה הבעיה. אתה רואה את המתקיל אותי. אז תגיד תכן. לא, אתה יודע מה, עזור. תגיד שיפתחו, זה לא יפה. תגיד שיפתחו. לא. רוצים לפתוח. נו, למה? תגיד להם לפתוח. תפתחו רק מה שאפשרי, בלי הרבה אנשים. אז מה עם התחלואה? אז מה עם הבריאות? אתה רוצה שאנשים ימותו? יותר חשובה הבריאות. אז אדם טוב לפתוח. בוא נזלו לפתוח. אז לא לפתוח. אז מה עם הפרנסה? מה יאכלו אנשים? פרנסה תבוא משמיים, שהמדינה תיתן... אנשים כבר משתגעים, אנשים משתגעים. זהו, שהמדינה תשחרר. אז נו, מה אני אומר? בוא נפתח. אז לא לפתוח, אבל שהמדינה תשחרר להם, שתפרח אותם. לא לפתוח? לא. אבל צריך ל... מה, אדם צריך לעבוד? לצאת מהבית. נו, אל תנסה... אבל שיצא מהבית, שיעשה כבר... אל תנסה להתקיל אותי. לא, אני אומר לך לפתוח או לא לפתוח, אתה לא ענה לי. לא לפתוח, אבל שהממשלה תתת... אז תגיד, למה אתה הולך איתי סחור? תגיד לא לפתוח, עכשיו שלם. רף, אתה גדול, דני, אתה גדול! דש לעדן ושמור על הילדים. דני, תודה רבה לך. אביב, מה שלומך? בסדר, מה שלום? יש פה שאלה נורא פשוטה, אם לפתוח קניונים מיד או לחכות עם זה, מה? בוודאי. מה, בוודאי מה? לפתוח. למה זה כזה בוודאי? כי אנשים מבדים את הפרנסה שלהם, את החיים שלהם, בזמן שביבי יושב לו וחוגג. אבל מה עם התחלואה? הוא לא עושה את זה בשביל עצמו. אכפת לו שיפתחו. הוא לא מבין בזה שום דבר. כדאי שתייעץ עם גמזו, נראה לי הוא מבין את זה. גמזו אומר לא לפתור, דווקא גמזו אמר לו, חכה, אנחנו עושים את זה בהדרגה. הפרופסורים שמבינים מאוד בקורונה, אומרים, שמע, אם תפתח מהר, תהיה סגר שלישי. אבל אי אפשר שפה השוק פה פתוח ובכרמל לא פתוח. זה לא עובד ככה. לא, בכרמל פתוח, מדבר על קניונים, לא על כרמל, על הקניון. אבל אני אומרת באופן גלי, צריך שהכל יהיה שווה. הקניון זה לא שוק הקרבי, זה באוויר הפתוח, והקניון זה מקום סגור. לא יותר גדול, תראה את הצפיפות פה. לא שאני אומרת שצריך לסגור פה, אני צריך לפתוח הכל, אבל... גם קניונים. גם קניונים. הכל מיד. מיד. לא בהדרגה, מיד. בגלל שחצי סגור, חצי לא. טוב. מה את עושה פה? באתי לבקר אותה. איזה... מה את עושה בחיים? סטודנטית. כל הכבוד. כיף בירושלים? מאוד מאוד כיף. אין כמו ירושלים. תודה. אז מילה קטנה. מה? בסדר גמור. שמך בישראל? סוהלה. סוהלה. פרסיה. מודים שלום חובי, סלם אותי. במחצ'ור, שימיקי. חיילי חובה. חיילי חובי. מודה לשאול. מנש דוס דרם, אומרים מנש דוס דרם? דוסי דרם. מנש דוסי דרם. אני אוהב אותה, מנש דוסי דרם. מה השאלה על הקניונים? אנחנו רוצים לדעת אם לפתוח היום, מחר קניונים, או לחכות עם זה קצת. אני חושבת שצריך לחכות קצת. היא אמרה לפתוח מיד, הגברת פה. אני חושבת שיש משהו במקום סגור, שנכנסים הרבה אנשים. אני עכשיו באתי ממילה, מלא אנשים צפופים אחד אחרי השני. אני חושבת שזה מסוכן.
לטובתנו שמקומות סגורים. לא לי, לא להיבהל, שביבי עושה לאט לאט, הוא יודע לא למהר את הסיפור הזה. ביבי. של, מה? כן, תקשיב לי, בקטע של הקניונים, אני חושבת שצריך באמת להמתין. אז עושים בשכל שעושים בהדרגה ולא ממהרים לפתוח קניונים. ממש, זה יש כבר... אבל מה עם אנשים, אין להם מה לאכול, אין להם, רוצים לעבוד. בלב, אין לי, תשמע, מה יותר חשוב, הבריאות, שעוד פעם יהיה סגר, אז כולם ישבו בבית. נכון, נכון. אז בקיצור לחכות קצת. אף אחד לא יודע מה יהיה, אין לזה תשובה אחד, אתה יודע, תלוי את מי אתה שואל. אם אתה תשאל את בעלי חנויות, יגידו לו... שאל אותך, שאל אותך. אני חושבת שבאמת אסור כרגע לפתוח את ה... את חדה דל. חודה, חודה. חודה, חודה. ההצעה שלך ושל אשתך. תודה, איך היה? היה מעולה. תעשי פרסומת. אולי תגיד להם שאנחנו... אני רוצה להגיד להם עכשיו שאני חוזר להם עוד כמה שניות עם תוצאות סופיות. אז נגיד, נחזור אליכם עם תוצאות סופיות עוד שנייה בפרסית אבל. בר מגרדים בו ג'בובוי אוכר. חובי סלמתי! חזרתם אלינו משאל עם, אנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות כאן בירושלים. שאלנו את האנשים כאן, ורבים ורבים. מה אתם אומרים, לפתוח קניונים מיד או לחכות עם זה, עם כל הרצון, לחזור לשופינג? אולי כדאי להיזהר שהתחלואה תעלה, ובינתיים להתעפק. להתגבר ולא לפתוח. האם שאת צודקת שהיא מחכה או צריך לפתוח את זה מיד, היום? היו פה שאלות, היו פה תשובות. לא היה חד משמעי. מלחמה אמיתית, הרבה חשבו כך, חשבו אחרת. זה נראה כאפילו לא חד משמעי בהתחלה, וירושלים הייתה חצויה. אבל ספרנו את כל הקולות, בדקנו אותם טוב טוב, והגענו לתוצאה סופית, מוחלטת ומשוקללת. כאן בירושלים, תקשיבו טוב, תוצאה סופית. קרוב ל-70 אחוז, יותר, זאת אומרת, יש פה רוב, יש פה רוב. קרוב ל-70 אחוז, 68 אחוז, חושבים שכאן, בירושלים, זה דעתם, שעם ישראל לא צריך לחכות, צריך ללכת ולפתוח מיד את הקניונים, לא לחכות. קרוב ל-70 אחוז רוצים בפתיחת קניונים מיידית. אין טעם בלסגור אותם, בלילה אתם פתחו כבר את הכל, צריך להישמר, מסכות הם אומרים, לשמור מרחק, אבל לפתוח היום את הקניונים. לא 100, לא 90, לא 80, קרוב ל-70 אחוז, כך חשבנו בירושלים, שכן, פיתחו את הקניונים, אל תמהרו, אנשים צריכים פרנסה, אנחנו לא דואגים, התחלואה לא תעלה, אפשר להישמר גם בקניונים, זו הדעה כאן, תוצאה סופית, משאל עם, זה מה שיש, מחר שאלות חדשות, מקום חדש, משאל עם, 5:30, ערוץ 20, תהיו עמנו תמיד, אל תלכו לשום מקום, להתראות.